שלום, אתם צופים במגזין ערבה TV. לפניכם המסע של תמר ליפשיץ בעקבות חיילי החפרים הארץ ישראלים בשבי הנאצי במלחמת העולם השנייה. כנוסטלגית ללא תקנה, אני אוהבת תמונות ישנות שהזמן קפם בהן מלכת. כזו גם התמונה משנות ה-30 בארץ ישראל. סבא שלי נתנאל ומצידיו אחיו, אברהם ושמואל, וכן גם תרנגולת. צעירים ויפים וכל העולם לפניהם. דוד אברהם זכור לי מילדותי, את דוד שמואליק לא זכיתי להכיר, נפטר צעיר מדי כך אמרו. על יום 58 שנים לאחר מותו, אני יודעת שהמלחמה הארורה היא הכישה את מותו. הצטרפתי למסע מיוחד במינו, מסע בעקבות שוויים של 1,500 חיילי החפרים הארץ ישראלים בשבי הנאצים, בזמן מלחמת העולם השנייה. כולם כאן בנים, נכדים של חיילי החפרים, ואני אחיינית שנייה לדוד שמעולם לא הכרתי. גם בצד שני היה. אז לא התחיל השבוע הבא. 3 בדצמבר. אנחנו במסע מרגש מאוד. אינדרור, אינדוריישן. ואנחנו הגענו לאתונה, תחנה ראשונה. שיהיה לנו בהצלחה. הגיוס לחיל החפרים החל כבר בשנת 1939. פלוגות החפרים גייסו כ-2,600 ארץ ישראלים. הם נשלחו להילחם במדבר המערבי ומשם ליוון במרץ 1941. ביניהם גם אחיו של סבא שלי, שמואל מוטיוק, אשר התגייס ונלחם בפלוגה 603 של החפרים. בזמנם החופשי באתונה, טרם הקרבות, ביקרו החיילים באתרי אתונה. בשנת 1941 הצטלמו החפרים ממש בנקודה זו על האקרופוליס. אנחנו תכף בהדרכה מסודרת. יושבים למטה, אבא שלי שם את היד שלו על הכתף של דוד שלי. שמואל ושלמה לאופר. מריגולה סטרלני, יופונו שוטייני, סבתא קוסיס פינו בגלמה. אני אגיד שאבא שלי, א', הוא נפטר באמת לפני שמירב נולדה, אבל גם כשאני הייתי אז איתו בקשר, הוא לא דיבר כמעט על השבי או על ה... הוא היה בשבי, אמרו שהוא היה בשבי, אבל אין פירוט ואין חוויות, והשכנים באותה כניסה שלנו, היו לנו 2 שבויים בכניסה אחת. או 3 יחד. גם ביד אליהו? ביד אליהו, כן. גם מעליי היה אחד מהשבויים ועוד אחד מאחורה מלמעלה. ואף אחד שם לא דיבר על השבי. הם ידעו שהם היו בשבי ובזה נגמר. כולם היו מסמנים את ה-X'ים למעלה. כבר שם? בתמונה של זה 120 איש. שלחו את הגלויה. זה ממש הגיע כגלויה. עם ה-X והלוח. בנסיעה דרומה חולפים את נמל פיראוס שהופצץ קשות באפריל 1941. 16/4/1941. ניתנה פקודת פינוי וכוח המשלוח הבריטי החל לסגת דרומה. בתקווה למצוא נמל תקין שיאפשר פינוי על ידי אוניות הצי הבריטי. בין הנסוגים גם חיילי החפרים הארץ ישראלים. איתם גם דוד שלי שמואליק. למקום היפה הזה, נמל נאפוליון, הגיעו החפרים במהלך הנסיגה. תקוותם לעלות על אוניות מילוט התפוגגה, הכאוס חגג. ומאחד מהם שמעתי שתוך כדי ניסיונות הפינוי כאן, הבן אדם פשוט מחליט לברוח לכנסייה שלמעלה. וכשעמדתי כאן, כל מה שהצלחתי לראות למעלה זה את הדבר הזה, ואת הכנסייה שיש כאן למעלה, ואני מנסה לדמיין לעצמי בן אדם שמנסה לטפס את המדרונות האלה. המדרונות התלולים והיופי האדיר של הערים בדרך לקלמטה עומדים בסתירה מוחלטת לנסיגה המטורפת של החיילים, שהתבצעה תחת הפצצות בלתי פוסקות של מטוסי השטוק הגרמניים.
החיילים המותשים מוצאים מסתור במערות שבערים מעל המפרץ, וזוכים למעט מזון וסיוע מהיוונים הטובים שבסביבה, ומשקיפים בעיניים קלות על מפרץ קלמטה האחוז בלהבות. אני מקריאה איזשהו קטע קריאה מתוך אחד הספרים, מתוך הספר של אהרון ירושלמי, וניקו שהוא היסטוריון וכתב 11 ספרים על, על ההיסטוריה של קלמטה, אחד מהם הוא נותן לנו במתנה באותו מעמד על, על, על הקרב על קלמטה. הוא מתרגש נורא מהקטע שכותב אהרון ירושלמי, והוא מבקש שאני אתן לו אותו מתורגם, אז אני כמו סוחרת יהודי ממולח אומרת לו, בסדר, אבל אתה יכול לגלות לי איפה הם התחברו פה כשהם הגיעו לקלמטה? אז הוא אומר לי, כן בטח, בואי ניקח אותך. את ההתרגשות שאוחזת בנו אנחנו מסבירים בענפת גלים. שכולם ידעו, אנחנו גאים בכם חפרים שלנו, ואנחנו כאן. מכאן החפרים החלו במסע הישרדותם כשבועי מלחמה. מכאן הובלו בקרונות בקר דרך קורנית, סלוניקי, סלובניה, ולבסוף הגיעו לפולין, השואה הפרטית שלהם התחילה. שטרי דוד, בן סעדה ויחיה, נולד בתש"ע 1910 ביפו, וגדל עם ערביי עירו. אל מלא רחמים שוכן ממרומים, המצא מנוחה נכונה כפי השכינה, במעלות קדושים תורים וגיבורים, בזוהר רקיע מהירים ומזהירים, נשמעות החיילים והחיות של צבא הגנה לישראל, שנלפו מלחמות ישראל, בפעולות הגנה, תגמול וביטחון, ואת מילוי תפקידם ואת שירותם, ולשמעת כל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים, וחיילים וחיל החפרים, ואחות העם... עצוב בבית הקברות הצבאי באתונה, כל כך הרבה חללים, כל כך הרבה מתים רחוקים מביתם לבדם בארץ נוכריה. בטקס נשא דברים קפיטן ריצ'רד בלקוויל, הנספח הצבאי הבריטי, בזכות תרומתם של החפרים למאמץ המלחמתי הבריטי. מוזר הדבר בעיניי שרק אצלנו כאן בארץ איכשהו נשמט פועלם של החפרים מספרי ההיסטוריה. היית כבר בפולין? מה, אתה מרגיש משהו? משהו מעבר, חוזר, או ש... מה? מפחיד אותי. מפחיד אותך. 50 שנה אבא שלי עזב את ה... ברח מפה. ברח מפה, ואני כאילו חוזר. אני חזרתי כביתה. זה עושתי להגיד. ואיזה דובז'י. פעם ראשונה אני פה. דובז'י. אני מרגישה מועקה מאז שנחתנו בפולין. פולין מזוהה אצלי עם כל כך הרבה צער, ומחנות שבועיים, מחנות עבודה באושוויץ. שוב בית קברות, והפעם בית הקברות האזרחי ברקוביצ'ה שבפולין. אל מקום שבו אולי כמו הר נבו, רואים רחוק, רואים שקור. מה ההסתברות שנפגוש בקבוצת נוער ישראלי
שממש כמונו הגיעו להניח ורדים על קברי החפרים. ואחרי דקה הוא חוזר אליי ויגיד לי, זה אח של סבא שלי. אנחנו מתפזרים. אתם המשלח של החפרים? מי עוד? בשנת 1940, עם רוח פטריוטית, עזב אבי את אמי ושתי אחיותיי הבכירות, התגייס לצבא הבריטי ושובץ לחיל החפרים פלוגה 608 כאמור. משם החל המסע מארץ ישראל לכיוון אירופה דרך מצרים. בקרבות ביוון מול האויב הנאצי נפל אבי בשבי הגרמני, שם כשבוי עבר וספד עינויים, עונשים קשים ועבודת פרך. אבי תיעד תקופה זאת בפנקסון קטן, בו כתב בכתב רש"י את שעבר לאורך תקופת שביו, תוך שימת דגש והסבר על קיום מצוות הדת היהודית, וזאת בתנאי שביה קשים וכנגד כל הסיכויים. גבורתם של החפרים אשר נרצחו או נפטרו במהלך השבי, ניטש מאבק אמיץ על ידי הנהגת חיילי החפרים ומושביהם. תוך סיכון חייהם הם תבעו את זכויות המתים לקבורה צבאית הולמת. ליאון שכטר נולד ביום ח' בתמוז תרס"ד, 21.6.1904 בפולין, ומשם עלה לארץ ישראל. במלחמת העולם השנייה התגייס לצבא הבריטי. ליאון שירת במצרים ובמדבר המערבי, במרס המטרוח, בסולום ובטוברוק. במרס 1941 נשלח ליוון עם החיל שנועד לעצור את פלישת הגרמנים לארץ זו. כעבור כחודש בימים נכנע החיל הגרמנים ורבים מאנשיו נפלו בשבי, ביניהם גם ליאון. הוא עשה בשבי הגרמני כשנתיים ומחצה, וביום ז' בכסלו תש"ד, 4.12.1943, נפטר בבית החולים בלמסדור. הוא בא למנוחו בבית העלמין הצבאי הבריטי בקרקוב שבפולין. הניח אישה. אחד הדברים שהגיעו אליי ממש שבוע לפני הנסיעה זה לדעתי אחד העזבונות היותר מרתקים וגדולים ועמוסים ועשירים בתמונות, ויצרתי יחד עם העזבון הזה ועם עזבון אחר שהוא גם כן בעל עושר רב, יצרתי בעצם איזשהו סיקוונס של אותו טקס הלוויה שדיברת עליו לפני שנייה, שבעצם הם נעמדים במשמר כבוד ראשוני עם הפרחים מוחזקים בידיים. זה בלמסדור. אני לא יודעת להגיד לכם בדיוק איפה, יכול להיות שזה פה בקרקוב איפשהו. עם חופשי בארצנו ארץ, ציון ירושלים, להיות עם חופשי בארצנו ארץ, ציון ירושלים. שומעים פה ושם אמירות כמו, כן, הזניחו אותם במשך תקופה ארוכה, ויש הרגשה כאילו זה מי שזה יד מכוונת שם וכדומה. לדעתי ולהרגשתי, זה לא היה, אולי, זה כמו לגבי כל אחד אחר, יש זיכרון ויש שכחה, והכל מתערבב ביחד, ואין כאן יד מכוונת. בטח לא, יד מכוונת לשכחה. לא, כלומר להסתיר את הבושה שהיו שבויים, או שלא נלחמו, וכדומה וכדומה. כנראה שזה היה. אני חושב שיש הרבה הוכחות לכך, שזכר החפרים נשאר בכל זאת וזורם גם בלעדינו, ואנחנו נגביר את זה. אבל זה לא אומר שהיה חושך ופתאום עכשיו הם בעצם הורים. אלטמן ומשאלי, מסעוד משאלי קוראים לו, הוא יליד העיר העתיקה, הוא למד בחדר וכולי. שניהם נהרגו בעת בריחה מקרון רכבת, והגרמנים ירו בהם ומקום קבורתם לא נודע. החיילים, החברים שלהם, ציינו את זה. לכן שמו להם כאן מצבות, והם ביחד ובנפרד, והקברים שלהם ריקים. בעודנו עומדים כאן, ומרי קוראת את סיפורו של מסעוד גם משאלי, שהתברר לה, שול סבא של חברה שלה, היא הלכה לנחם אבלים, היא מספרת על המסע שאנחנו עומדים לערוך, ואז החברה שלה אומרת, סבא שלה היה חפר. שאלת, איך קראו לו? היא מציינת את השם, היא אומרת, תגידי לה, בסדר? איך את לא איתנו? אנחנו נוסעים לפקוד את קברו. אחד. עוד אנחנו עומדים כאן, מגיעה אישה שאיתם את שני הורדים הקטנים האלה,
והיא אומרת, תשמעו, אני חיפשתי את משאלי, אני שמחה שאתם פה, הוא סבא של אחות של דודה שלי, שהיא דודה שלי מנישואים של אבא שלי. ואני חיפשתי אותו כי ידעתי שהוא כאן מהציפור הזה, והיא באה לשים את זה. איזה עולם שהוא היה חפר. יהי זכרם ברוך. בדרך למקום בו היה מחנה השבויים המרכזי לאמסטרוף. שם הוחזקו החפרים כשבויי מלחמה ומשם יצאו למחנות עבודה. צריך שכל איש ידע ויבין שבתוך תוכו דולק נר ואין נרו שלו כנר חברו ואין איש שאין לו נר צריך שכל איש ידע ויבין שבתוך תוכו דולק נר ואין נרו שלו כנר חברו ואין איש שאין לו נר וצריך שכל איש ידע ויבין שעליו לעמוד ולגלות את אור הנר ברבים להדליקו לאבוקה גדולה ולהאיר את העולם כולו אתה אומר שאנחנו הולכים בעקבות אבא או בעקבות סבא? אנחנו עכשיו הולכים בעקבות סבא? אנחנו תמיד הולכים, גם שם אנחנו הולכים בעקבות המשפחה. נכון, אבל מבחינתי, באנו Road to Liberation, מסע בעקבות, אנחנו עכשיו הולכים על קופו. זה בעצם היה מחנה השבויים שבו הוחזקו האבות, הסבים, בעל שלנו, כל השבויים. לא יודעת, אני מתפך את הבטן עכשיו, לא רגע פשוט. מה רואים שם עכשיו? כלום. המחנה נשרף. נשרף, מושמד. יעקב קוקובסקי. דוד. אני עובר, כן? יאללה. מה, לא הייתה לך תמונה? יאללה, לא היו לו תמונה. זאת התמונה היחידה שיש לי ממנו להשב. יאללה. תתבב. אתה רואה? לא, אתה צריך להיות מיואש. לא, להפך. לא, היה מיואש. הוא אמר, אני כבר לא אמצא. הנה, נו. היום אמרתי שאני כבר מיואש, אני לא אמצא תמונה שלו. יש לי שתי תמונות שלו בכלל. הוא אמר קודם. קיבלנו עכשיו תמונה שלראשונה אני רואה את התמונה של אבא המייצגת, המסמלת, את רואה את הסבל שיש לו, את הסבל בעיניים בדרך את העינויים שהוא עבר איזה מבט בחיים הוא לא היה עם שיער מגובח כזה אבל אתה שבוי, רואים שאתה שבוי כמה הוא היה אז? הוא סמבך בחודש ינואר 1945 כשהתקרבה החזית המזרחית לאזור הרחיקו הגרמנים את השבויים מלאמסטורף בערבה אל תוך גרמניה במסע רגלי לאורך כ-900 קילומטרים בקור עד של 20 מעלות צלזיוס מינוס. נסענו על גבינו מסע אישי. אני נסעתי עימי כמה חפצים אישיים וסמיכה שהפחיתה במעט את תחושת הקור. צעדנו בשלג, לנו ברפתות, וכל פעם שהיינו מגיעים לסביבה מבודדת, חששנו שכאן יחסלו אותנו. הדרך התמשכה, בגדינו התרפתו במהלך המסע,
ואנשים שהתעייפו ונשכבו לנוח בצד הדרך, נרדמו ולא קמו. מחנה לאמסדורף היה לא רחוק ממחנה השמדה אושוויץ בירקנאו. תסתכלו, יש כאן חריטה של המחנה. על השולחן לא יראו כי זה אפור, אז אני שמה את זה כאן, אולי רואים יותר טוב. זה מישהו הכין את זה במחנה. אני מנסה לחשוב אם הייתה להם חנות מזכרות או משהו, כי אם אני הופכת את זה תכף, אז מה שכתוב כאן זה אות ידידות בשביל יוסף מעת שלמה, גרמניה, 5/8/41. זה איך שהם מגיעים למחנה. למזכרת מהשבי מגרמניה לישראל בוים, למנחם מרח, בויטן, 12/9/43. זאת אומרת, זה בערך באמצע השבי. הם פשוט נתנו אחד לשני מזכרות, וזה בעיניי להיחשף לתמונה כזאת כל כך הרבה זמן אחרי. זה בעיניי, זה אחד הדברים היפים שאני מצאתי. זכות מרגישה. אם אני רואה את אבא שלי, אני ישר מזהה. אבא שלי, לפי פנקס החוגר שלו, היה כתוב 602. באותה תערוכה למעשה, אם את רואה כאן, זה אותו רקע. יש תזמורת שיש בה גם כנר וגם אקורדיוניסט ואפילו מתופף, ומי שבאמצע זה אבא שלי שקראו לו סמיואל, וכאן בשלט כתוב סמי and his band E775. אני רוצה לבדוק מה זה. זאת תמונה מלוכלכת, כמה שמלוכלכת אני קורא לה, זאת אומרת לא מבוימת, שראיתי עליה שטמפה, זאת אמת. שמותר להפיץ אותה? מותר, אני לא יודע. לא, אם יש חותמת של סטלג ב-8B, אז זה כן. בכניסה לאושוויץ פסקתי מלצלם. המקום נורא מדי מכדי שאצלמו, וחוץ מזה אי אפשר לצלם כשבוכים. שלום בניי, דמנו לחבנו לב.
פרטים נוספים אישיים אודות שמואליק לא מצאתי במסע. רגשות צער וגאווה? כן. נוח בשלום על משקפך, דוד שמואליק, אתה וכל חבריך לשבי חיילי החפרים. אנחנו כאן גם בזכותכם ואנחנו זוכרים.